שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, מהשוק העירוני בפתח תקווה, משדרים אליכם ישירות ובודקים את דופק הלב של העם. בלי פרשני, בלי מתווכים, בלי סוקרים. עושים משאל עם כאן היום בפתח תקווה, אין ירושלים, תל אביב, שדרות, אשקלון, היום פתח תקווה. והסוגיה היום הפעם כמובן הם הטיסות השונות במחלוקת לאומן, אוקראינה. אתם יודעים שכרגע יש באוקראינה הגבלה. ואסרו על תיירים ישראלים להגיע לאומן לקברו של רבי נחמן מברסלב, על ידי בקשה של ישראל, כך אומרים. רוני גמזו, הפרופסור, הפרויקטור יחד בגיבוי שר הבריאות, אמרו, חבר'ה, אין טיסות לאומן. רצו לעשור על הטיסות לאומן, שהפעם לא יטוסו לאומן לקברו של רבי נחמן בראש השנה. וכמובן, יש כאלה שהם בעד, יש כאלה שהם נגד. ליצמן לא היה מאושר מזה כל כך, ועוד רבים וטובים. מצד שני, הרבה מאוד אנשים אוסרים על הטיסות האלה וחושבים שטיסות לאומן השנה בתקופת הקורונה הם מעשה חמור. אנחנו רוצים לשאול את העם, מה דעתו על העניין הזה? בעד? נגד? בואו נבדוק בפתח תקווה. משאל עם, מתחילים. שלום רחל, מה שומך? הכל בסדר. איך אני שמח שאת פה? כן, מה את עושה בפתח תקווה? אני גרה בפתח תקווה. ואת קונה פה עכשיו לשבת? כן. יפה. תשמעי, מה את עובדת, מה את עושה בחיים, הפרנסה? אני עכשיו בפנסיה. מה עשית בעברך הרחוק? הייתי מנהלת בתעשייה אווירית. תעשייה אווירית, יפה. כן. תשמעי, יש הרבה ברסלבים כאלה, שאם הם לא נוסעים לקברו של רבי נחמן בראש שנה, לא, זה כל החיות שלהם כל השנה. כן. אבל השנה יש קורונה, ואומרים שזה יכול להדביק, ועשרות אלפי איש במקום כזה קטן יכול להביא לנו צרות. גם אנחנו לאוקראינה, אוקראינה אלינו, הפרויקטור רוני גמזו ושר הבריאות אדלשטיין אסרו על הטיסות האלה. מצד שני, הרבה אנשים כמו גדת ישראל ושאס, כמו ליצמן, שאומרים שחבר'ה, רגע, לאט לאט. יש הפגנות, יש גם דברים אחרים, יש פה מסיבות, זה מותר וזה אסור, זה רוחני, זה נשמות. גם אנחנו נשמור על מסכות, נשמור על 202 מטר, אבל תנו לנו לנסוע להתפלל לרבינו. מה את אומרת? את בעד או נגד? תראה, אני בעד שהם רוצים לנסוע, זכותם. כן. עכשיו. אם עוצרים אותם ואומרים להם לא לנסוע בגלל ההדבקה. ברור. אז למה לא מסתכלים גם על ההדבקה, על כל ההפגנות הגדולות בבלפור. שיש. כן, לא משנה לי. שם יש 15 אלף איש. לא משנה לי, בבלפור, לא בבלפור, יש הפגנות, ושם עושים, מותר. אף אחד לא אומר כלום. כלום. מותר לנסוע, לעשות ההפגנות? מותר. אז לדעתי גם מותר לנסוע לאומן. את בעד שהחסידים האמינים שחשוב למתפעל הרב שלהם, לרב רבי נחמן מברסלב, וכל ראש שנה הם שם כמו שעון, נוסחים לשם. זאת אומרת שייסו גם השנה, אם מותר הפגנות, מותר גם לנסוע לאומן, להתפלל. את הציון ולהתפלל לרבי. כן, להתפלל. את בעד. אני בעד. רחל, אמרת את זה ברור, נהיר, ואנחנו מסמים אותך במשל עם, את בעד, רחל בעד לטוס לאומן. כן. בסוף עושים שקלול של כולם ביחד, ואז בודקים, מה פתח תקווה אומרת, בעד לטוס לאומן או לא? למרות שרוני גמזו, הפרויקטור אומר, תקשיבו, זה יהיה פה בערה, אני אוסר, זה אסון! יהיה פה הדבקות, הכל יקפוץ, אני משתגע. אבל נכון שיהיה הדבקות. אבל בהפגנות שיוצאים שלוש פעמים בשבוע, אין הפגנות? למה לא בודקים גם את זה? שלא יהיה פה ואיפה, איזון. או כן, או לא, לכולם. גורף. גורף. רחל, תודה רבה, יש פה עוד אנשים שרוצים להצביע. תודה רבה לך, היית מעולה. תודה. תודה רבה. בוא, יש לנו עכשיו את החבר היקר שלנו. בוא שב כאן איתנו, הרבה אנשים רוצים להצביע כאן במשל העם היום לגבי הטיסות לאוקראינה והמחלוקת בנושא הזה. שלום לך יקירי, שמך בישראל. יהושע. יהושע, תוריד את המסכה, אני לא נושך אותך, רק לכמה שניות, ספר לי יהושע, כן. שמעת על המחלוקת בטיסות לאומן. כן. אנשים אומרים, רוני גמזו, הפרויקטור, כן. יחד עם שר הבריאות, שלום, מה שלומך, שייך בריאות. אני רואה אותך עכשיו, את רואה אותי ואני רואה אותך. אותך. אנחנו זוג נפלא, ברוך השם. תקשיב, אומר רוני גמזו, אל תיסו לאומן. אני אוסר על הטיסות. הוא צודק. אתם רוצים להדביק פה את המדינה, 40 אלף איש, בצפיפות כזאת? זה נורא ואיום. מצד שני, אומרים אנשים, תגיד, אומרת לי עכשיו רחלי פה, שאתה פה עכשיו לפניך, אומרת, רגע, אני גם מבינה אותו. אני מבינה את העיקרון. מצד אחד הפגנות, 20 אלף איש מול בלפור, זה מותר. אבל 20 אלף לאומן לא. למה איפה ואיפה? אם מותר הפגנות, מותר גם האומן. את אומן אנחנו יכולים לעצור. ואת ההפגנות אי אפשר. אבל למה לעשות איפה ואיפה? אנשים הולכים בחוץ, אני ראיתי מסעדות, תראה פה, בשוק, אנשים הולכים. אתה רואה זה אחלה. למה? לך תתפלל אסור. אתה רואה מי עושה את ההפגנות.
מי? לא, תגיד זה לי. זה הקיבוצים ניקים, וזה ה... תגיד אתה, אני לא, אני שואל... מרץ, וכל פה. אלו, הם עושים את ההפגנות. כן. לא אנשים נורמליים, אני אגיד לזה. עד כדי כך? כן. זה לא הפגנות שבוכים על הפרנסה לא, שלהם? לא, קורונה, כאב, לא. אין פרנוסה? לא, יש פרנסה, ברוך השם. זאת אומרת שיש כאב אחר, הם רוצים להחליף את השלטון, וזה פוליטי. כוח, יש זה, ילכו לקלפי ויחליפו. אבל לא בהפגנות. לא בהפגנות. אבל זה מדינה מיוקרטית, מותר להפגין. מותר להפגין, אבל יש גבול לכל דבר. אז אתה אומר, יש גבול לזה, אבל זה שרוני גמזו, ושר הבריאות אומר, אל תטוסו, אנחנו ועתים את הטיסות לאומן, וגם עכשיו אוקראינה הגבילה, קיבלו בקשה להגביל את התיירים, אתה בעד להגביל שלא יטוסו לאומן. לא יטוסו לאומן. זה מסוכן ולא בריא. נכון. עם כל ההפגנות, אתה אומר, פה... אני נגד זה. את נגד ההפגנות, נגד הטיסות לאומן, נגד הלכת השנה. צריך לשמור. אבל יש פה אנשים שהתפילות באומן עושות להם, יש להם חיות מכל השנה, זה נותן להם כוח, זה הרב שלהם. תאמין לי, לנו במשפחה יש ישיבה בירושלים. כן. ישיבת טנזי. נראה, מכיר. ואנחנו, זו הישיבה שלנו, וגם אנחנו מפחדים מאלוהים, מפחדים מהכל. שתפעלו בכותל. גם בכותלים יש היום הרבה אנשים לא הולכים. תלכו לרשב"י. מתפללים בבית או על יד הבית כנסת. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אתה אומר. נכון. למה צריך לנסוע לאומן? כן. אז אתה אומר לא, אתה מסכים עם רוני גמזו, הפרופסור, שאתה איתו, ושהוא אומר, אני אוסר היום, ואני על זה עומד בתוקף, לא, אין טיסות לאומן. אין טיסות, אני בוחר בביבי, וביבי יגיד לא לטוס. אנחנו כאן בפתח תקווה. אוספים עוד אנשים יקרים, כולם, איך אומרים, נחלקים בתוכם. מצד אחד הם מבינים את הכוונה. בואי רגע, איך קוראים לך? שושי. שושי, מילה אחת קטנה, שושי. כן. שמעת על הטיסות לאומן, לאוקראינה? כן. ויש פה פרופסור גמזו שאומר, אני אוסר על הטיסות האלה. נכון. אתה שני, יש את הברסלפים שנורא רוצים לטוס לאומן. אומרים, אנחנו רוצים ללכת לרבינו. מותר הפגנות 15,000 איש, 15,000 איש בבלפור? אז מותר גם למה, זה ילך לאומן. אבל יש הבדל בין שני הדברים, משום שכאן... תסבירי לנו, תורי את המסרה, כדי שנשמע מה את אומרת. יש הבדל, שלום, קורא משושי. תשבי, תשבי, אל תהיה אותי מהרי, אנחנו רוצים לדבר. יש הבדל, אין לי זמן. גם לי אין זמן, אני ממהר להגיד, יש הבדל, יש הבדל בין טיסה, להיכנס 15,000, 17,000 שקל, 17,000 אנשים שנוסעים לאומן, יש הבדל בין טיסה, לבין שהייה פה בארץ. טיסה, אתה לוקח איתך חיידקים, מביא איתך חיידקים. כאן זה נמצא באותו מתכונת של הארץ שלנו. זאת אומרת, יש הבדל בין ההפגנות לטיסה. נכון. בסדר, זה לא טיסה, טסים אבל לא 7,000, בטיסה יש 400 איש, לא 7,000, 17,000, אבל אז הם מגיעים למקום שיש בו 20,000-30,000 איש. נכון. צפוף, מסוכן, אוקראינה, וגם אוקראינה בעצמה לא מורשה. עקבו כרגע איזה 40 טיסות לאומן. את אומר, את מסכימה עם פרופסור רוני גמזו שאומר, שישבו פה והתפללו וכל זה. את אומרת לכל כלום, אבל להם זה בנשמע, תבין לי, זה נשים שאחר. בסדר, אוקיי. שהתפילה הזאת, נכון, נכון. נותנת להם חיות לכל השנה. נכון, נכון, אתה צודק, אבל יחד עם זאת, צריך להבין את עם ישראל שנמצא כרגע במצוקה של הדבקה של כל יום של 2,000 איש, שזה לא רלוונטי לתקופת החגים וכל זה, לדעתי. את איתו עם הפרויקטור, לא לטוס, לעצור את הטיסות. נכון, לעצור את הטיסות, כן. וגם מחזק את הדור של ראש העיר של אומן, אומר, חבר'ה, אני לא מכניס השנה תיירים. נכון. אני סוגר את העיר. נכון, לדעתי הוא צודק, וזה פעולה נכונה שהוא עושה, לדעתי. אז את בעד רוני גמזו ונגד הטיסות לאומן, לא לטוס, לא נשאר בארץ. נכון, לדעתי כן. מה את עושה בחיים? אני מזכירה של חברה, כן. גרה פתח תקווה? כן. נולדתי פה גם. נולדת פה? כן. הם המושבות? כן, אין כמוה. משפחה, ילדים, הרבה, נכון? הכל, הכל, הכל. ואת עצמך הולכת בראש השנה להתפלל? כן, ראש השנה. בעלך, הילדים? אנחנו הולכים לבית הכנסת, מתפללים וחוזרים, זה לא משהו ש... גם פה הקדוש ברוך הוא נמצא. מסורתית, מה שנקרא, נכון. הוא נמצא איתנו בכל מקום. הוא נמצא בכל לב, אני חושבת, הקדוש ברוך הוא. נכון. יופי. מודה לך מעומק הלב, כל הכבוד. שיהיה רק לב נקי. תודה, תודה לך. בואי, בואי, שבי, שבי, שבי. איזה כיף, איזה כיף שפה. אחת מתרגשת, חבל על הזמן. תוריד את המסכה, לא שומע מה את אומרת, אתה לא שומע מה את אומרת. בסדר, אבל... ברחוק, תורידי, שנשמע אותך. נה, יש הרבה קורונה. לא, אני, הקורונה שלי בתוך הבפנים, עמוק, עמוק. אבל לא חשוב, אבל... טוב, בסדר. טוב, את לא רוצה להוריד? אוקיי, שלום. אז דברי ברור, מה שלומך, איך קוראים לך? תודה רבה, אני מגדלנה. מנדלנה? כן. איזה שם יפה, ומאיפה את בעולם? אני הונגרית. הונגריה, מהונגריה. אימא שלי היא אוסטרו-הונגרית, כך שגם אני קצת... אוי, כן. אז גם אני קצת הונגרי. בסדר. ואוסטרי. כן? כן. את לא יכולה טיפה להוריד את המסכה טיפ-טיפה? כי המיקרופון לא שומע אותך טוב. כן, אבל... יש פה אוויר, אנחנו בחוץ, רחוק. כן, אבל... אל תדאגי, הכל בסדר. ההונגרים לא נדבקים. כן. מה שלומך? תודה רבה, בסדר. איפה את גרה? בפתח תקווה? גם פה, גם.
תשמעי, אבל זה לא חשוב. זה לא חשוב. אנחנו מדברים על הטיסות לאומן, לברסלב. אוקיי. ויש עכשיו פרופסור גמזו, הפרויקטור שלנו, השר השנה מבקש, הוא עומד לזה בתוקף. אוקיי. הוא נלחם בזה עד ציפת דמו האחרונה, שהשנה לא יהיו טיסות לאומן, שלא ייסעו ישראלים מהארץ לאומן. נכון, נכון. עושה לזה. גם שלח בקשה לאוקראינה, וקש מהם שם שיצרו את התיירים. אבל זה לא משנה איפה אנשים. למה? אנחנו יותר... למה? הכל אנשים. צריך, הכל אנשים, קודם כל צריך בריאות, נכון? ברוך השם. בריאות. אבל מתי אין בריאות, לא חשוב קורונה, לא קורונה, זה בעיה גדול. הכל אנשים בעיה. למה צריך אנחנו זה? כן. באו, חייבים כשלשמור בריא, להיות בריאים. נוש, איפה יודעים איזה יש בפנים? כן. איפה יודעים, יש אנחנו בריאות או לא? אז אם יטוסו עם מסכות, זה בסדר? כן, כן, בטח. עם מסכות וישמרו, אין לך בעיה שיטוסו. כן. אז את בעד הטיסות לאומן, אם שומרים על הכללים. באמת, כן. כן? בטח. אבל אומר הפרופסור, זה יהיה 40,000 איש, זה טיסות, זה הדבקה. הם יחזרו לארץ, יהיה פה מדגרה אחת גדולה. כן, אבל למה? תגידי למה? כי אולי שם הם ידבקו אחד את השני, או באוקראינה מסוכן, לא יודע מה, אולי הישראלים, אתה יודע את זה. ברגע יש צפיפות, למרות המסכה, זה מסוכן. ככה אומר הפרויקטור, לא לטוס, אמר, כן? אל תטוסו. זה בסדר, אבל גם הכל אנשים צריך אטנציון, לא רק אוקראינה ורומניה והונגריה וישראל, זה לא משנה. זה אומר? לא משנה. מה זאת אומרת, הכל אנשים צריכים אטנציון? מה זה, יש אנחנו עם קורונה, נכון? נכון. קורונה. כן. זה לא משנה איזה יש. אתה פה, אתה פה, שמה, זה אותו דבר. לכן את בעד הטיסות לאומן, מי שרוצה לטוס, שיטוס? כן, כן, כן. שישמור על הכללים ויטוס. כן, כן. מה? יופי. מה? נו. מה את עושה בחיים? אני, מה רוצה? אני... מה את עושה? מה הפרנסה? מה עובדת? אני, איזה עובד? זה אסטיטוק. מה זה? בסדר. ג'רי, זה קיצ'י. ג'רי, לא, לא, לא. בסדר. מה? מה את עושה? לא, מקסים. מה את עושה בחיים? אני עובד, אבל יש, כן. עבודה סודית. מעולה, כן. תקשיבי, כל הכבוד לך שבאת. אנחנו רושמים את ההצבעה שלך. את בעד הטיסות לאומן. זה מה שחשוב. שורה התחתונה. אני מאוד מודה לך. אני מודה לך. מודה לך, בסדר. יש פה עוד הרבה שרוצים לדבר, יש פה רק אירועים גדולים, אנחנו ננקט אותם אחר כך. קצת פרסומות. אנחנו מיד חוזרים עם עוד אנשים שיצביעו בעד או נגד הטיסות לאומן. תודה רבה. ובסוף אנחנו גם נתן לכם תשובה שתפית בשקלול מה בסוף אומרת פתח תקווה. היא בעד הטיסות לאומן, או כמו הפרופסור גמזו, הפרויקטור שלנו, נגד הטיסות, ואומרים, השנה לא טסים לאומן. זה נדע בסוף התוכנית, אחרי שעשה שקלול גדול, אל תלכו לשום מקום, פרסומות ומיד חוזרים. שלום לכם, אנחנו כאן בשוק הרעיוני בפתח תקווה, איזה שוק, איזה כיף בפתח תקווה, עם משאל עם, עם נושא מאוד מיוחד היום, עם נושא הקורונה, השנוי במחלוקת, כן לטוס, לא לטוס, כן מותר, כן צריך, לא צריך, בלי סוקרים, בלי מתווכים, ישר אנחנו בודקים את פעימות הלב של העם ישירות, זה רק פה מוצאים דברים כאלה. לא, אנחנו לא רוצים לשמוע אנשים שמספרים לנו על, אלא את האנשים ישירות עליהם. וכאן עכשיו עם סמי הקבאי, מה שלומך סמי? הכל בסדר, תודה. איזה סמי אתה אחד, צדיק. מה אתה עושה בשוק? באת לקנות כמה דברים? אני באתי לקנות דברים, כן. בשבת? בשבת, כן. כל הכבוד. מה שחסר בבית. מה אתה עושה בחיים, סמי? אני מכונאי. אתה לא קבאי, אתה מכונאי. אני מכונאי, וגם סמי הקבאי, מכונאי 60 שנה. איזה יופי. תשמע, סמי הצדיק, תשמע, אנחנו פה מתלבטים, לראות מה העם חושב. צד אחד, אתה יודע, כל שנה החסידים של ברסלב נוסעים בעירה ובעבר וכבוד גדול לרבי שלהם, וזה נותן להם חיות לכל השנה. ואני מבין שהרבה אנשים מאמינים ורוחנים, זה חשוב להם מאוד. צד שני, הפרויקטור רוני גמזו יחד עם שר הבריאות אדלשטיין אמרו, חבר'ה, השנה אנחנו אוסרים על הטיסות האלה בגלל הקורונה. גם התקשרו לאוקראינה, ביקשו שראש העיר ונשיא אוקראינה יאסור על תיירים ישראלים להגיע לשם. צד שני, המפלגות הדתיות לא כך אוהבות את זה. יש פה מחלוקת, כן, בעד, לא אין איזה משהו ברור. נכון. אנחנו רוצים, מה דעתך? אתה בעד הטיסות לאומן או נגד הטיסות לאומן? אני אומר, מי שרוצה לטוס לאומן, יכול לטוס, אבל לשמור על הבריאות שלו, ולא להתקרב, ולא להתחבק, ולא להתנשק. אומר הפרויקטור, רוני, הפרופסור, גם אם ישמרו, אי אפשר, זה יהיה צפוף, טיסות, צפוף. 40 אלף איש שם צפופים, מדגירה שיחזרו פה, תקשיבו לי, אני הפרופסור, מיניתם אותי כפרויקטור, אני אומר לכם, אני אומר לכם, זה קו אדום, לא? תשים השנה אומן, זה מסוכן עם המסכות ועם השני מטר. מה אתה אומר?
תראה מה שאומר פרופסור גמזו, אני חושב שמצד אחד צודק, מצד שני, מה זה, אנחנו עם קשה, אי אפשר, חייבים לנסוע, מי שרוצה לנסוע, זה אצלו בדם, זה... אי אפשר לעשות. כמו שאי אפשר לעשות את ההפגנות בבלפור, יש שם 15 אלף איש, וזה גם מסוכן, אתה אומר אי אפשר גם לעשות את ה-20-30 אלף איש באומן. בדיוק, כן, אי אפשר. אותו דבר. באמת אי אפשר. זה חשוב לנשמה. לאלה שנוסעים. חשוב, מי שרוצה, מי שאוהב את זה, אני חושב שיכול לנסוע, אבל אני אומר, לשמור. אבל שורה דור, אתה בעד הטיסות, אומר לא לעשות את הטיסות. מי שישמור, שיסע. לא לעצור, מי שרוצה לנסוע, שיסע, לבריאות. לבריאות. הוא מאמין בזה, כן. מי שמאמין בזה, שיסע. אבל אומרים אנשי, אתה יודע שאנשים רופאים, הם מבינים בעניין. פרופסורים, שמכירים את מה זה המחלות ה... אפידמיולוגיות, לא, כמה נכון, זה מדביק, לא. כמה זה מסוכן. נכון, נכון. זה, איך אומרים, ושמרתם לנשפתכם, צריך לשמור על הנפש. נכון. זה מסוכן לנפש. מה לעשות? מסוכן. פעם אמרו שהקורונה יורדת, ופתאום הנה קפצה עוד פעם. אתה יכול לעצור את היהודים, זה אנחנו עם קשה מאוד, מאוד קשה. אתה טס לאומן? בבקשה. אתה טס לאומן סמי? אם יהיה לי כסף, אני אטוס. וואלה, עם כל הקורונה? עם כל הקורונה. לא מפחד? לא. אני לא צעיר, אני די מבוגר. מה, בן כמה אתה? אני 76. אתה נראה 26. נכון. ואתה 76? 76. אתה באמת נראה רזה וצעיר, לא צריך איתך. עכשיו אני באמת, הפתעת אותי. ברוך השם, ברוך השם. אז בן 76 אתה מוכן לטוס, אם אתה נדבק, זה לא כמו שאני נדבק. זה יכול מסוכן. אז נדבק, או נדבק או לא נדבק. הוא קובע. אבל עושים השתדלות של בריאות, אתה יודע. למה אתה הולך עם מסכה? אל תלך עם מסכה, הוא קובע. הוא קובע, אל תלך עם מסכה. אני הולך כמו כולם, לא רוצה לקבל רפור של 500 שקל. אה, בגלל אתה הולך עם מסכה? ואתה? וככה אתה לא מפחד, אתה אומר שהוא קובע. הוא קובע, באמת. אבל אדם עושה השתדלות, סמי. אין השתדלות לא לנסוע? אפשר, לתפוס את היהודים אפשר. אנחנו עם כשעורף. אז זה בנשמה. בנשמה. מה, אי אפשר להתפלל בכותל? אפשר להתפלל בבית כנסת ברעננה? מי שרוצה ללכת לכותל, אם אשתי אומרת לי, אני רוצה ללכת לכותל, אני לוקח אותה, למה לא? אבל אומן זה טיסות, זה אנשים ביחד, זה לא כותל בקפסולות. אבל שלא יתחבקו והתנשקו. אתה מבין? זה כל ה... אבל אני הייתי שם, הייתי שם. כן, אני בטוח. הייתי שם. אני רואה שאתה דתי. כן, אבל לא כל דתי היה שם, אבל אני הייתי שם. אוקיי. עכשיו תשמע, אני הייתי שם, הציון שם זה כל כך קטן, כל הריבוע זה כולה. עכשיו, כולם רוצים לגעת בציון. אתה יכול לשמור, תגיד לי עכשיו סמי, אתה היית שם, 2 מטר עכשיו במסכה, בחייך. קשה לשמור. זה כמו, קשה לשמור. 1,000 איש לתוך קופסה, להגיד, תשמרו 2 מטר. יכול להיות מ-1,000, יחזרו 500 חולים. אז מה יהיה? מה לעשות? ואתה ב-76. אני 76, יכול להיות שאני אקבל איזה קל או קשה. אני חי עם אנשים, אני מדבר עם אנשים, אני מקבל אנשים, אבל מה לעשות? שומר, הנה המסכה, ושומר. לא לוחץ ידיים, לא מתחבק. אבל שם אתה מבין, זה לא כמו בפה. בשוק פה יש מישהו 2 מטר, אתה יכול לשמור. שם בציון, אתה יודע מה אני מדבר איתך, זה הכל צפוף. אני שואל אותך, אדון מנשה, פה לא צפוף. לא כמו בציון. עכשיו נכנסתי פה לחנות. הייתי פה, לא כמו בציון. בציון הרבה יותר צפוף. אל תכעס עליי. אתה יודע, הייתי שם. לא, בסדר. קודם כל אתה בעד, אני רשום, סמי הקבאי בעד. אני בעד, כן. רק אני אומר שבציון יותר צפוף. אתה אומר לטוס מי שרוצה, בנשמה. מי שרוצה, בנשמה. זה כמו שההפגנות חשובות, ככה רבי ברסלב, רבי מנחמן חשוב. הפגנות? אני קצת קשה מאוד עם הפגנות, אבל מה לעשות? אנשים צריכים להצביע לדמוקרטיה, צריכים להפגין. דמוקרטיה עושים מה שהם רוצים. סמי, אתה מקסים. תודה רבה. אתה בעד האומן וניפגש באומן, סמי. אמן, אמן, אמן. אני שמח ששוחחתי איתך. למה? קודם כל, אני רואה אותך פעם ראשונה לידי. אני רואה אותך כל הזמן בטלוויזיה, ואשתי היא מאוד אוהבת אתכם. אנחנו אוהבים את אשתך. תודה. תודה רבה. תודה רבה. דש חם, סמי, ריגשת אותנו. תודה. והנה יש פה עכשיו עוד בחורה יקרה וצדיקה שרוצה להגיד גם מה דעתה לגבי הטיסות לאומה מירית. מירית, אוי מירית, איזה ש... מה? מירית. נירית, חשבתי מירית, גם נירית זה יפה. נירית, מה שלומך? בסדר, תודה. הכל טוב, נירית? כן. את גרה בפתח תקווה? כן. מה עושה בחיים? מדריכת מחשבים בחברת ביטוח. וואו, איזה כבוד. איזה, לא אגיד, איזה ביטוח, לא יהיה פרסומת. תגידי, נירית, שמעת על המחלוקת בטיסות לאומן? כן. יש כאלה אומרים, אסור לנסוע, זה מסוכן, מדגרה, רוני גמזו משתגע, המאזניים עומדות לו כבר מפאניקה על הטיסות האלה, שיבטלו את זה כבר. זה פה מדגרה של קורונה. מצד שני, יש פה אנשים שזה חיות שלהם, נוסעים כל שנה, בלי זה הם לא חיים. לקחת להם את אומן זה כמו לקחת למפגינים בבלפור את ההפגנות של ביבי. מה את אומרת? צריך לטוס או אסור לטוס? לדעתי אסור השנה לטוס. לבטל. לבטל. כמו פרופסור גמזו, את עם פרופסור גמזו. לגמרי.
אני אומרת, השנה עברנו תקופה לא טובה, כל העולם נעצר. נכון. אז פעם אחת, שנה אחת שיוותרו על התפילות, התפללו פה בארץ, התפללו חזק. אומר סמי, הקבאי שפה לפנייך, אומר, תשמע, זה הכל משמיים, וגם, אתה מאשר את, את ההפגנות, מותר 20,000 בבלפור, אז מותר גם 20,000 באומן. לא, זה לא אותו דבר, לא, זה הרבה תסבירי, יותר, זה תסבירי. מאוד צפוף. בחברה החרדית, סליחה, בלי גזענות, יש הרבה תחלואה. ואנחנו לא רוצים שהם יחזרו חולים וידביקו עוד משפחות, ואנחנו לא נצא מזה. ולמה לא חוזרים חולים מהפגנות? גם חוזרים, וגם את זה אני נגד. אני חושבת שגם את זה צריך קצת לעצור. פשוט יש חוק שחייבים לאפשר... ופה אין חוק של אומן, זאת אומרת, נכון? חוק אין אומן. אין, אין, יש חוק שחייב לאפשר הפגנות, ואין חוק ש... ויש, כאילו, אפשר לעצור את ה... את הטיסות אפשר לעצור, וצריך לעצור. צריך לגמרי, השנה, כן, ושיתפללו חזק עלינו, שנצא מהמגפה הזאת אמן, השנה. אמן. ויעשו את זה בארץ ב- לפי החוקים מישהו שצריך. מישהו, משפחה שלך טס לאומן, הילדים שלך, משהו, בעלך? האחיינים של בעלי היו. היו, היו. השנה לא תעשי. השנה לא. פחדים? כן. לא רוצים את זה. תודה. או, יפה. זה בשבילך. תודה. בשבילך, מתנה. תברכי מזונות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן. תודה. תאכלי. עכשיו תקשיבו, נירית אומרת לא לטוס. היא עם פרופסור גמזו, והיא עם שר הבריאות, כל הכבוד לפקולטות הדתיות, וכל... אנחנו אומרים לא לטוס, לפחות זה מנירית, ונירית אמר דברים של טעם, ואנחנו מאוד שמחנו, ותמשיכי לראות אותנו בערוץ 20. תודה רבה. בואי אלינו, אלינו, בואי, בואי, בואי. אה, את לא רוצה לבוא? יונתן, יונתן. יונתן, בואי, יונתן. יונתן, מה שלום, איך את מרגישה? בלי מסכה. בלי מסכה? אז אני אתרחק ממנו טיפה, יותר טוב. היא רואה אותם בטלוויזיה, היא מסתכלת עליי. כן. אני גם, אני רק ערוץ 20, גם איתך. ירדתי מכל האלה. כבוד, כל הכבוד. תודה רבה שבאת להגיד... אלג'זירה, לא רואה אותה. אני הפסקתי עם אלג'זירה. יונתן, מה שלומך, יונתן? איך אתה מרגיש? עודו לשם, כי איתו... גם בפתח תקווה. כן, כן. מה עושה בחיים? אני, בתפקיד שלי, אני איש החזקה ואיש אירועים. איש אירועים? אין אירועים אבל, צדיק. עכשיו אין, אז אני איש החזקה, בין היתר. אתה מחזיק את האירועים. הם מחזיקים אותי, בין היתר, אבל עכשיו אני פחות... נכון. תגיד לי, שמעת על המחלוקת עם הטיסות לאומן? כן, שמעתי. הפרופסור גמזו אומר לא לטוס, זה מדגירה של קורונה. אסור, הוא אסר, אומר, הלך, דיבר עם אוקראינים, תאסרו על הישראלים להגיע לשם. הקף אמר, והאנשים הפרסלבים, וגם המפלגות הדתיות, הרב ליצמן, אומרים, חבר'ה, מה קורה לכם? זה הנשמה שלנו. ואנחנו עושים לשם, זה פעם בשנה, בלי זה לא חיים. צד אחד, יש הפגנות 20,000 איש, זה מותר. אבל הטוס לאומן אסור, פתאום מחלוקת. מה אומר יונתן? בעד או נגד הטיסות? אני חלוק. אני אגיד לך למה אני חלוק. אין חלוק, צריך להחליט. חלוק גם איזה... חלוק לי בבית בערב השבת, אני אקח חלוק. אם יתנהלו באמת לפי הנהלים, כמו שהם מתנהלים בבית הכנסת, וכל מיני מקומות שהם גדולים, גם שזה אירועים, בעצם אפשר לעשות בכל מקום, אם זה לפי התקן, שלפחות לחבוש מסכה, לשמור מרחקים, להתנהג לפי הנהלים פחות או יותר. אז מותר. אז יש אפשרות, למה לא? כמו אם זה לא מדינה אדומה. אם מסכות 2 מטר, אין בעיה. וזה גם לא מדינה אדומה בעצם. אבל תקשיב רגע, זה לא שנוסעים עכשיו לאיזה נוף בשוויץ, ברור לי, ברור לי. אתה יודע מה זה הציון הזה? ברור לי. זה חדר, נכנסים לחדר הזה, חדר, בית כנסת, נכנסים שם 5,000 איש ברגע אחד. איך אתה יכול 2 מטר? זה אין מצב, אני לא חושב בשבילהם. וגם בשבילנו, שמרתם מאוד לנפשתכם. אמרת פעם אחת בעד, פעם אחת נגד, אנחנו צריכים לדעת... אמרתי בעד, כי לא ידעתי את התנאים. תנאים קשים. מה זה קשים? התנאים שהם אמורים להיות בהם, בשטחים פתוחים, חופשי. בתוך הציון, אל תיכנסו. בתוך הציון, למה? בתוך הציון יש קבר שעוברים בעצם כבני מרום. תשימו כאילו קפסולות, תכניסו אותם אחד אחד לציון, ואז מותן. אחד אחד, הם עוברים בשורה, מרחקים שווים. ואז בסדר. אומרים מילה שתיים וממשיכים. אוקיי, רעיון יפה. כן. אז אתה אומר, אם עושים את זה ככה בציון, אחד אחד לפי קפסולות. כן, לא כולם ביחד. לא כולם ביחד. חד משמעי לא. ובחוץ מותר, 2 מטר בשיחה, אתה מאשר. אני חושב שזה, תראה, בנפש של הבן אדם, בנשמה של הבן אדם, שהיא נמצאת בו והוא מרגיש צורך לעשות את זה עוד לפני יום הדין, שזה בעצם ראש השנה, צריך להתיר לו מבידה מסוימת, אם הוא תנהג לפני נהלים, הוא שומר על עצמו ושומר על האחרים. אבל מה אתה אומר שפרופסור גמזו, שהוא מבין קצת בתחלואה, פרופסור, רוני גמזו, אומר, לא, לא, אוי ואבוי לנו אם יטוסו, אנחנו בצרה, הוא אסר. אני לא יודע אם הוא בדק את כל הפרטים לעומק, בשביל לדעת באמת, כי בשבילו מצטיירת, בשבילו מצטיירת לדעתי, מצטיירת לו תמונה שכולם נמצאים במקום אחד, ואחד שהוא בעצם יש לו את הסימפטומים או חולה, ידביק את כולם. יפה, אבל זה לא אמור להיות ככה, כי היום יש מודעות
לדעתי מאוד חזקה בקרב הציבור הדתי, אם זה אצל החרדים, אם זה אצל המזרחים בכלל, אני לא אומר, ברסלבים, לא משנה איזה שהיא. תומר, אם שומרים על החוקים. אם שומרים על חוקים, הם שומרים על עצמם, יש להם מודעות עצמית, ושמרתם מאוד על נפשותיכם. ואז אפשר לטוס, אין בעיה. אל תבטאו את הטיסות, אומר אותן, תטוסו, אני בעד הטיסות, אני אומר, אבל תשמרו. אני בעד הטיסה שמי שחייב לטוס, מי שלא חייב, יכול לוותר. טוב, מה זה חייב? הוא מרגיש בנפש שהוא חייב. אז בנפש השטח. אבל יונתן, אתה צדיק, כתבתי שאתה בעד. כתבתי שאתה בעד, זה בסוף יש שקלול, עושים הצבעה, בסוף תוכנית, אנחנו נכריז אם פתח תקווה בעד או נגד הטיסות. אני בעד לפי התנאים. אמרתי, כתבתי. קח לך בביס קטן, תגיד שאתה לא... אני אחרי אוכל, תודה רבה. אני שמח לראות אותך בהופעה שלך. ברוך השם. גם מקדימה וגם מאחורה, וגם מלמעלה. אתה מרגש אותי, יונתן. אתה מרגש אותי. בוא, צדיק. תודה, יונתן. יונתן. איזה צדיק. הנה, הגיע קסבלן. הנה, בבקשה. אתה רואה ערוץ 20, אתה על התוכניות. כן, אתה רואה ערוץ 20? בטח, רואה. מה שלומך? בסדר גמור, יופי. הכל טוב, איך קוראים לך? אני יצחק. יצחק? יצחק שלם, כן. יצחק, איזה כובע יפה. יצחק, מה אתה עושה בחיים, יצחק? עכשיו אני פנסיונר. מה עשית בעברך? אני גמרתי, עבדתי תעשייה אווירית. כולם פה תעשייה אווירית, מה אני מתחילים לחזקים? ועוד כל מיני עבודות, כן. תגיד לי, יצחק, אתה שמעת על המחלוקת בטיסות לאומן? כן. הפרופסור רן גרוני גמזו, הפרויקטור אומר לא לטוס. אוי ואבוי, איך אומר, גופתי המתה. זה מדרגרה אחת גדולה. כן, לא, אני אומר... אחד אומרים החבר'ה שמאמינים, והפקות הדתיות, אומרים, חבר'ה, בהפגנות מותר ולטוס לאומן שיתפלל לרבי שלנו, שזה החיות של כל השנה, אתם מוסרים עלינו? אנחנו רוצים לטוס. כן, מותר הפגנות, מותר גם אומן. בקטע הזה אתה צודק, זה... גם זה אומנם, אני מעריך אותו, איש חזק ואיש טוב, אסור לפטר אותו לפי דעתי. מה, ביבי יפטר כל אחד? לא, לא יפטר. לא הולך ככה. אבל אתה בעד או נגד? אבל פה אני בעד שהם יישאו, ואומן שיהיה מלא, זה לא יעזור, זה דתיים, השם איתנו, לא יהיה אף חולה שם. לא יהיה אף חולה קורונה. שמרתם לפשוטכם. הם צריכים לשמור, אבל. אבל צריך לשמור. אז אם לשמור, שיהיה בבית, הכי טוב, ותשמור הכי טוב. לא, תשמע, אבל אני אומר שחייבים לנסוע. אסור כל הזמן להיאחז הקורונה, קורונה, קורונה. לפי דעתי, אסור גם לסגור את המשק. אוי ואבוי אם נלך הרוע. דווקא לפתוח בששמרו אנשים. אבל נדבקים 2,000 ביום. חולים, יגיעו ל-700, יקרסו בתי החולים. המבוגרים, כן. אז מה נעשה? אתה צודק, כי המבוגרים 60-70 פלוס יישארו בבית. אבל הצעירים, לאומן שיסו. צעירים חזקים, זה סך הכל, זה קצת יותר משפעת, וזה כלום גם. אבל הם מדביקים, אבל שישמרו. הם ידביקו את המבוגרים. בסדר, הצעירים שיסו לגלל. אז זה חייב לדבר רק האדמור הזה, שהיה חתונות, היה שם 10,000 איש. לא קרה לו כלום, אה? איך הם זה? איך לא... איך הסכימו? איך? אז לא יצא... אז גם פה, מה זה אומר? השיעור שם 2,000, אז מה? אז אם מותר פה, אפשר להסתדר, אבל שיהיה. הם עשו את זה בלי רשות. כן, אבל פה שיהיה עם רשות, אני אומר. דת, אל תיקח את זה מהם, כי יש אלוהים, והוא, בעזרת השם, לא יכולים שם. אולי מעט. רוני, הפרויקטור טועה לדעתך? אתה אמרת לא לפטר אותו. במה, תשמע, הפרויקטור, אני אומר לך, לפי החוק, אז הוא צודק. זה צריך להיות ככה, אבל פה בקטע הזה הייתי פותח להם, דתיים הייתי פותח להם. אז הוא לא צודק. אחי, אתה צודק או לא צודק? שמע, אבל אתה לא יכול להחזיק גם יותר מדי. אין לסגור את המשק. מי שיסגור עכשיו את המשק, שיהיו גם חולים. כן. מי שירצה לשמור על עצמו, הוא יפחד, הוא ישמור על עצמו. הוא ישים מסכות, היגיינה, ידיים, מרחק. זה הכל. מי שיכולה, שיכולה, אין לך ברירה. אתה סגור את המשק, אתה תעבוד. 10 שנים אתה לא תצא מזה. אני שחקן מופיע. אסור הופעות. לא תצא מזה. אסור הופעות, נכון? אסור עכשיו הופעות, אסור להיכנס. זה אסור ואומן מותר? שיהיה גם הכל, לאט לאט בהדרגה, לפתוח את זה. גם את ההופעות. גם הופעות, הכל, גם כדורגל שיכנסו. הכל. אני לפי דעתי כן, כי הקורונה היא תימשך פה וזה יימשך אפילו שנתיים. אתה צריך לחיות, ואמונה זה אמונה. אתה צריך לחיות, עזוב אותך. אתה בעד הטיסות לאומן. אתה בעד הטיסות לאומן, נגד פרופסור גמזו. כן, אני בעד הטיסות, כן. טוב, גמרנו. כן, אני בעד הטיסות. איציק, רשמתי את זה לפניי. בדיוק, כן. אשתך יכולה להגיד גם בגלל המצב משהו? גם, תגיד. גם לא לסגור את המשק, תשמע לי. זה טעות גסה, מי שאומר לסגור את המשק. אני אגיד שלא. לפתוח אותו הכל רגיל. אז אני יכול להגיד לאיציק... כל אחד שגיר, כי כבר עברנו יותר מחצי שנה הקורונה. נכון. לא יעזור. אנשים כבר מפוקחים, למדו. אתה צודק. כל אחד צריך לשמור על עצמו. אז איציק, אני יכול להגיד שאיציק... אז שימותו כמה יותר. הייתה למשק שיעבור. ככה זה, אין לך. בוא נגיד ש... אין לך ברירה, אבל. זה כל המדינות. מי שאומר אחרת, הוא טועה. מה זה לסגור את המשק? הולכים על כל הקופה. סגרים, הולכים על כל הקופה. עולים. ואז נראה שיעבור שנה וזה יפוג וזה יעלם לאט לאט. ויהיה חיסון ויהיה הכל. אין לך ברירה. אין ברירה. מה, תסגור את המשק? לא, די. איציק, איציק, רשמתי לפנינו, רשמנו לפנינו, איציק בעד הטיסות לאומן, גמרנו, בית דין לא יעזור.
מה שלומך? איך קוראים לך? מצוין, יהודית. את יכולה טיפה להוריד את המסכה, אני לא רק לראות לשמוע את קולך. אני רחוק, אני רחוק, אני רחוק. הנה, הנה. יהודית. יהודית, יש טיסות לאומן עכשיו. הפרויקטור רוני גמזו אומר, לא לטוס, זה מדגרה של קורונה, זה מסוכן. החבר'ה, המפקדות הדתיות ועם ישראל שאוהבים את רבי נחמן וזה האחיות שלהם, רוצים לטוס? אומרים, יש גפגנות. אחרי 20,000 איש, גם יהיה רומן 20,000 איש. את בעד או נגד? מה את אומרת? מי צודק? קודם כל, אני נגד אלה שנוסעים ואלה שעוקפים את החוק. קודם כל, אני עובדת בבית חולים, ואני יכולה להגיד לך שההידבקות עולה ועולה ועולה. ואנשים לא מודעים על זה. לכן את נגד לנסוע לאומן? אני לא, אני, גם אם היו נותנים לי כרטיס בחינם, גם לא הייתי הולכת. אבל מי שרוצה לטוס, שיש לו אהבה והוא צריך את התפילה הזאת. שישאיר את האהבה פה, שיחכה עד שהקורונה תעבור, שיתפלל. אבל לא תשים לאומן בחנוכה. שיחכה לשנה הבאה, אם הוא כל כך רוצה לנסוע. אין ברירה, לא תשים השנה. ברור שלא. את עם הפרויקטור לא לטוס, לעצור את הטיסות. לטוס, לעצור את הטיסות, ולא רק את הטיסות לאומן בכלל. יהודית, את מאוד קשוחה. לסגור את הזה תעופה. עד כדי כך, לסגור את הכל. כן. כי את רואה את החולים כל יום וזה מדאיג אותך. אני רואה את החולים כל יום וזה מדאיג אותי, וכל יום אני בחרדות. למה? כי כשאני חוזרת הביתה... מה, בית חולים? ואחרי יום שאני עוברת, ואין לי את החום ואין לי את הסימפטומים, אני אומרת תודה לאל. תודה לאל. למה, זו מחלה קשה? אני לא יודעת עד כמה היא קשה, אבל... את רואה אנשים סובלים? אני רואה אנשים שסובלים. מאוד. אני רואה. אני עובדת במחלקה, מותר לי להגיד באיזה מחלקה אני עובדת? בטח, בטח. אני עובדת ב-M ועובר, בבלינסון, סיכון גבוה. פתח תקווה. פתח תקווה. אז רגע, את אומרת לי ש... והיא המחלקה. והיא המחלקה, ואת אומרת שאת רואה שזה לא כמו שהפרופסור לא אומר, זה כמו שפעת. אני חושבת שהיא כמו שפעת, אבל היא יותר קשה. יותר קשה. יותר קשה. היא יותר קשה. צריך להיזהר. כן, מאוד. לשמר לנפשתנו. מאוד. תודה רבה, יהודית, אמרתי, תודה, פצעתי עודד, את הלב. עודד, אנחנו חולים עליך. אנחנו חולים עלייך. אתה חולים אותך ואנחנו מתרגשים תודה, כל פעם תודה. מחדש. תודה, תודה. האמת היא שהילדים שלי גדלו עליך. אני מודה לך, תפסרי להם דש חם ממני ומאשתי עדן. תודה, תודה. תודה, תודה רבה, יהודית, תודה רבה. אנחנו כבר חוזרים עוד אנשים ושקלול סופי. מה פתח תקווה שורה תחנה חושבת? בעד אומן, נגד אומן. בעד טיסות, נגד טיסות. אם הפרויקט נדע את זה בשקלול סופי בסוף התוכנית, פרסומות ומיד חוזרים. אנחנו כאן בשוק העירוני בפתח תקווה, רבותיי, שמח כאן בפתח תקווה. אנחנו באנו לשאול את העם, לשמוע את פעימות הלב של העם באמת במשאל עם אמיתי, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים ולא דרך פרשנים. לדעת מה הם חושבים. אנחנו נותנים לכם את הקולות האמיתיים, לא מסוננים, אמיתיים. בפעם משאל היום, משאל הים של היום, כמובן זה הטיסות לאוקראינה. יש פה מחלוקת גדולה אם לטוס לאוקראינה, לטוס לרבי נחמן, לא לטוס. פרופסור רוני גמזו אומר, לא לטוס! זה מדגירה של קורונה, אני אוסר את זה, איך אומר, כמעט אמר על גופתי המיטה. וכמובן שהברסלבים בכלל, נשים מאמינים, בני המפלגות דתיות אומרות למה לעצור. מותר הפגנות, מותר בחוץ 20 אלף איש בבלפור, מותר גם 20 אלף איש באומן. פה זה דבר חשוב, זה נותן להם חיות לכל השנה, לא לאסור ולא לאסור על הטיסות האלה. אני רואה כאן עם יצחקי. כן. מה שלך יצחקי? תודה, אני עם עין הצפון בפתח תקווה. אין על פתח תקווה, אין על פתח תקווה. מה אתה עושה בחיים יצחקי? בבקשה, אני פנסיונר. מה עשת בעברך? עבדתי בחברת טבע 41 שנים. הטבע, וואו. 41. שהייתה עוד בגדולתה. 40 בגדולתה. יפה. גם עכשיו אני מקווה שתמשיך. אמן, אמן, אמן. שתמשיך. מה עשת שם? מה? מה עשת שם? עבדתי כללית במחלקת המשק, עבדתי בכל מיני מקומות. יופי, יופי. במחלקת המשק, אני נהניתי. יצחקי, שמעת שהסיפור הזה של אומן, שהפרויקטור אומר, רוני גמזו אמר, לא לטוס לאומן השנה. אני אומר שלא צריך לטוס לשם. לא? זה לא, לא צריכים להשתחוות לקברים. זה לא צריך להשתחוות לקברים, שאני אומר. זה למד בציון. אני אומר, לא צריך. מה, שולחים לרבי שמעון, לא? לא, זה משהו אחר, זה ציון. מה משהו אחר, זה ציון, וזה ציון. לא, זה משהו, זה רבי שמעון אחד, זה משהו על זה נביא, זה משהו אחר. זה... זה משהו אחר. הוא גדול והוא גדול, זה צדיק וזה צדיק. אני יכול להסביר מה שלא טוב שם, אני לא נגיד זה, אני בעד הכל, בעד הדת, בעד הכל, מכיוון שהאנשים עוזבים את המשפחות שלהם והולכים לשם ועוזבים את כולם, זה טוב? בסדר, והם עושים את זה כל שנה. אבל למה לעזוב את המשפחה וללכת עם הילדים שלהם? זה כבר משהו עקרוני, בואו נזים את זה בצד. אני לא בא לבגלל הקורונה, הסיפה זה הקורונה. פרופסור אומר בגלל הקורונה, לא בגלל המשפחה. גם בעד הקורונה וגם בעד זה שהם עוזבים את המשפחות שלהם והולכים. אתה אומר לא לטוס? לא לטוס? לא לטוס. אבל זה הנשמה, חיות. אבל צריך לכבד מה שאומרים. הפגנות מותר וזה אסור? מי? הפגנות מותר 20 אלף איש ו-20 אלף שיש לבקורנות? תשמע, אני אומר שם, זה משהו אחר וזה משהו אחר. למה? אתה צריך להפריד.
למה? אתה צבריק, הפגנה זה הפגנה, זה דרישה, זה זעף של אנשים. מה, ופה זה רצון גם של אנשים. רוצים להתפלל, רוצים לזעוק לשמיים. הוא יכול להתפלל גם בבית כנסת שלו, בבית שלו. למה? הוא חייב לנסוע לשם. אבל ככה הוא מרגיש, זה הרב שלו, רבי נחמן, אתה יודע, יש איזה מנהג כזה. תשמע, כל איש באמונתו יחיה. טוב, אני מקבל את זה. אתה נגד הטיסות ואני איתך. כן. אני, יצחקי נגד הטיסות. כן, בדיוק. כמה ילדים יש לך? מה? כמה ילדים יש לך? יש לי שלושה ויש לי נינים ונכדים. וואו, וואו. ואף אחד לא ברסלב. כולם, מה? כולם לא, לא, לא. כולם בני, תוצרת בני עקיבא. היידה, יצחקי, כל הכבוד נגד הטיסות. תוצרת בני עקיבא. יצחקי, שמחת וריגשת. תודה רבה. וגם שמחת, כל הכבוד. תודה רבה, שיהיה בהצלחה. אז יצחקי נגד הטיסות לאומן. ובאופן עקרוני גם, לא רק בטח שבקורונה. ועכשיו תודה, תודה צדיק, היה שמחת. ומי? פרנק לוי. פרנק לוי, מה שלומך צדיק? ברוך השם. תוריד טיפה את המסכה, לא שומע אותך. אני רחוק, אני דאג. פרנק לוי, תגיד לי, מה שלומך? מה אתה עושה בחיים? אני עוסק במסחר בינלאומי. באמת? כן. מה זה אומר? חומרי גלם. יבוא ויצוא של חומרי גלם. יפה, אתה טס לאומן לפעמים? סליחה? טסת פעם לאומן? לא. אתה יודע שיש מחלוקת עכשיו בין הפרופסור גמזו? אומר, אסור לטוס לשם כי יש פה קורונה. הם צודקים מאחור. זה מדגרה של קורונה. אבל אני רוצה לכם, חבר'ה, שנייה, יש הפגנות מותר 20,000 איש, לטוס לרבי נחמן אסור? זה אתה צודק 100%. אז למה זה מותר וזה אסור? יש סכנה במטוס גם כן לטוס, ויש התקהלות. שמע, זה החיות שלהם, הם מאמינים בזה. כל השלום מחכים לזה. לא צריכים לקדש. יש מצווה גדולה בתורה של שמירת הנפש. ובן אדם אסור לו... אבל הם יטוסו עם מסכות, ישמרו שני מטר, ישמרו... בן אדם אסור לו לקדש, שבן אדם לא דתי, לא מבין את זה, זה בעיה שלהם. אנחנו מחויבים לתורה, וכאן גם כן בן אדם שביום כיפור חייב לצום, ברגע שהוא חולה, הוא לא רק שאסור לו לצום, הוא חייב לאכול. אנוס, זה נקרא אנוס. אנוס, בדיוק. אז הם אנוסים לא לטוס לאומן עכשיו. אסור לטוס לאומן, אסור לטוס לחוץ לארץ, אסור לחזור, כן? הם יקחו לבידוד, שימו אותם בידוד, הם מוכנים שבועים בידוד. יש כאן בעיה גדולה, ואני אומר שיהודי צריך לשמוע מאוד על הנפש שלו, כן, ולהתרחק מכל דבר. אבל שנייה אחת, אם הם יטוסו עם מסכה, שמרו שני מטר, שנייה, ילכו לבידוד לפני ואחרי, אז מה פה הבעיה? ושם אין התקהלות? אבל הם יחזרו לבידוד. והם לא יכולים, והם יחזרו חולים? גם חולים, הם יהיו בבידוד, ואז הם יחלימו לבד עם עצמם. כן, ועוד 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 להכניס אנשים חולים. אתה עם הפרופסור גמזו, אתה אומר לא לטוס. הפרופסור גמזו אומר לא לטוס. לא לטוס, לשם בבית. השנה, לא יעזור בית דין. כן. הם יתגעגעו לרבי שלהם, הם משתוקקים. יתפללו לקדוש ברוך הוא. שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם. כן. אתה ריגשת אותי עכשיו, תביא לי ככה, כל הכבוד. אדם יכול גם מפה, מהפתח תקווה, מפה, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לא צריך את הרבי נחמן. אני יכול להתפלל בבית, בזמן הזה, קדוש ברוך הוא שומע את התפילה של... רבי נחמן אמר, בל יעדר. רבי נחמן אמר, ראש שנה, כולם באים אליי, בל יעדר. בל יעדר. מה יותר, חשוב, המצווה מהתורה, או הקריאה של רבי נחמן מברסלב, זכר צדיק לברכה. יש לנו מצווה... אמר בל יעדר בראש השנה. יש לנו מצווה מהתורה לשמור על הנפש. לשמור, בכל בן אדם חייב לשמור. אתה כמו הרופאים פה אומר, חבר'ה, מה שאומר נפש, אני לא מוכן, אני עם הפרופסור גמזו. לשמור על הנפש נקודה. בדיוק, בדיוק. שמע, אמרת פה דברים חזקים. כל הכבוד. מה, יש לך ילדים, משפחה? יש לי ילדים, יש שלושה בנים, אחד מהם רב. רב? ברסלב? לא ברסלב, למד במרכז הרב, כן, כן. יואו, יפה. יש לו שמיכה לרב שכונה. הוא יכול לחתן זוג אם הוא חושב שיש שם זוג? כן, ודאי. כן, הוא רב לחתן? רב שכונה, רב יישוב, רב עיר, וגם כן, גם כן יש לו שמיכה מכון לתורת המשפחה, מכון פוע. וואי, וואי. כן, ואנחנו, משפחה המאמינה. יש לי 11 ילדים, וואו. 11 נכדים, סליחה, כן? וואו. ואנחנו הולכים על פי, מחנכים את הילדים והנכדים על פי תורת ישראל. דאורייתא. דאורייתא, כן. וזה המצווה. אני נולדתי במשפחה שהשתתרה במלחמה, כן? יליד הולנד. הסבא שלי לקחו אותו ב-41, לקחו אותו למאוטהאוזן, להרגו אותו שם, עוד כל מיני משפחה אחרים. אני יודע מה זה להסתתר
כמה שנים במחתרת בהולנד, כן? הם היו בבוידם, בחוות והכל, ואני אומר, היום אנחנו נמצאים במקום הרבה יותר טוב ממה שהיה במלחמה. ברוך השם. אבל אנחנו חייבים לשמור. אמרנו. חייבים לדעת, כן, מה שהיה בשנות 40-45, ואנחנו חייבים לדעת שהמצב לא אותו דבר, כן, אבל אנחנו חייבים לשמור. אני מסכים איתך, וזה שאתה אמרת את זה, לא שאני מסכים לדבר עצמו, אבל זה שאתה ככה בטוח בזה ומלא בזה, ואתה זה ואתה כמובן בנגד הטיסות, אני רוצה לתת לך, להודות לך שהיית איתנו, ואמרת, זה נרשם בשקלול, בסוף אנחנו נודיע מה פתח תקווה חושבת, היא בעד הטיסות או נגד הטיסות, כמובן זה בעד הטלום לך. בוא לפה אדוני, כנס עליי וזה, הוא רוצה גם להגיד, כולם רוצים להביע דעה. יש כאלה שהם דרך הם בעד. כן. יש פה ויכוח קשה, זה אשור, די חצוי. אשור שמירת הנפש זה הדבר החשוב ביותר. כן. כן? ובן אדם, כל ההתקפ... אדם צעיר שיש לו, אומר, מה, מקסימום אני אחלה, אני אדבר על זה. שום דבר, שום דבר. בן אדם יכול בתוך שנייה אחת לאבד את החיים שלו, ולאבד את החיים של הזולת. הבנתי. כן? חייבים לשמור. כל אחד חייב לשמור. ושמרתם את נפשותיכם. כן, כל כן, הכבוד. כן. טוב, אני לא אקריב אותך, אתה בטח מכין קונה קניות לשבת. אתה קונה פה קניות לשבת, לא? כן, כן. זה הזמן שמתכוננים לשבת. כן. יש אורחים אנחנו, בשבת? אנחנו, לא, אין אורחים. מאז התחלת הקורונה אין אורחים. צודק, לא לוקחים סיכונים. לא, לא, הילדים לא באים, הנכדים לא באים. אתה פה בשוק, תראה, אתה, זה גם חצי ברסלב פה. מה, זה לא אומן פה? כולם פה הולכים, מטיילים, מה, זה לא אומן? למה זה מותר? כמה מרחק יש בין האנשים? אתה יודע, גם וגם, גם וגם. אנחנו בימים האלה משתדלים לעבוד בתורה. אני פעמיים ביום לומד דף היומי. גם אני. כן, פעם אחת בזום בחוץ לארץ, ופעם אחת כאן בארץ, בשיעור הקבוע שלי. כל הכבוד, אז אני מצדיע לך. אצל הרב שלמה לבנון. כל הכבוד. תמסור לו דש גם ממני. ואני מודה לך שאמרת מה שאמרת, תודה רבה לך מעומק הלב, היית נהדר, ואתה נגד הטיסות לאומן, בוא אליי קרי, אתה יכול לדבר גם אתה, בוא, אתה מכיר אותו? אה, הוא גם מפתח תקווה. הוא אחד שלנו. זה מפתח תקווה כולם, בוא נראה מה הוא יגיד, בוא נראה מה הוא יגיד. איך קוראים לך? בני. בני, מה אתה עושה בחיים? אני עצמאי, ספר. עצמאי של מה? מה? ספר גברים. ספר גברים, אני צריך. עבוד, זמן. אני בא לך לפני החג, בלי נדר. יאללה, בזוכן. תקשיב רגע שנייה, יש פה את המחלוקת של טיסות לאומן, דיברתי גם עם חברינו. אומר, אנשים, חבר'ה, אסור לטוס לאומן. פרופסור גמזו, הפרויקטור, אומר, אסור לטוס לאומן. זה יהיה מדגרה של הקורונה. אומרת, צד אחד הברסלבים, אומר, חבר'ה, זה היה כל שנה. אנחנו, הפגנות 20,000 מותר, ואנחנו לא יכולים לטוס לרב שלנו, להתפלל כמו כל שנה. אתה בעד או נגד? אני בקטע של לאומן שנוי במחלוקת. צד אחד, אני, קודם כל, בכלל ברמת העקרון, בלי הקורונה, אני נגד שעוזבים בראש שנה את החגים. בלי קשר לקורונה. בלי שום קשר לקורונה. אז אני לא חושב, שכן. אז על אחד ואחד וכמה וכמה שעכשיו כל המצב הוא ממש קטסטרופה, אני חושב שזה מסוכן מאוד. אבל רגע, למה אתה שומעים לחוק? אתה די ברור עם עצמך. זה צד אחד. צד שני, ההפגנות שקורות בכל המקומות בארץ, זה לא מסוכן. אני גם אומר, אז למה זה מותר? למה בדיוק? אז זה העניין אצלי. אז תחליטו, אתם צריכים להצוות לכם דרך מסוימת. אם אין להפגנות מותר... אני חייב פה, אני בא עם תוצאה. אתה הולך לקלפי עכשיו, אתה תגיד, בציגה לבי, 5 דקות אחרי הקלפי, אחרי הפרגול, צריך להחליט. בדיוק. או ביבי או גן, צריך לסגור את העסק. אתה לא יכול להגיד להם, בציגה לבי, אני שנוי, תנו לי עוד 5 דקות. צריך להצביע. אני חושב שהשנה, בעזרת השם, אנחנו כולנו נתפלל בארץ ישראל, בארץ הקודש. אתה נגד, בקיצור, נגד הטיסות. תגיד שבעזרת השם נתפלל פה בארץ ישראל שהישועה תבוא, שהמחלה תעבור מעלינו. אני חושב שאת הכוח אנחנו צריכים פה בארץ. אני חושב שהשנה לא. להתאפק. כן. אני מכיר אנשים שאמרו לי, עודד, תקשיב לי. כן. אנחנו נסחה לאומן. אין דבר כזה. רבנו אמר, בא לידר, אנחנו טסים, זה הרב שלנו. אין דבר כזה. איש באמונתו יחיה. אבל הוא מסכן את האנשים, הוא יטוס, הוא יגיד, הוא לא פה חביבי. הבאת מדגירה של קורונה. נכון. זה בעיה. זה בעיה. אז מה? אין לי תשובה, אין לי תשובה לזה. לא, כבר אמרת את תשובה. אין לי תשובה סופית לזה. אתה מתחרד, כבר שמת אותו בפנים. עודד, אתה מתקיל אותי. לא, באתי לא מוכן. אני בא עם החלטה, לא חצי החלטה. אני צריך נגד הטיסות או בעל זה. אתה לא יכול לשאיר אותי באמצע. אני חושב שצריך להיות באומן וכל זה, אבל השנה נתקל כל הבלגן הזה. אז השנה אתה עם פרופסור גמזו, אתה נגד. סופי. אני חושב שהשנה צריך להישאר בארץ. סופי. כן. תגידו לך מה, הפגנות מותר, 20,000, למה הם מותר, למה אתה מפלה בינינו? נכון, זה בעיה. אז מה תגיד להם?
זה גם בעיה. אז עוד פעם, טוב. תכנסתי למה. אתה מכניס את הפתק ואתה מוציא את הפתק. אני צריך תשובה סופית. זה שמאלנים, לא עושים להם שום דבר. שמעת? שמעת? זה מה שהוא אמר. יפה. בדיוק, הם עושים פה איפה ואיפה. נכון. אז אני חושב שבאמת צריך להתוות את הכללים. יש יותר מומחים מאיתנו. אז לטוס לאומן? אני לא טס. אתה בעד הטיסות? אני חושב, תראה, אם ייתנו גם בהפגנות, אז ייתנו גם שם. אז אתה בעד הטיסות גם. אוקיי, בוא, שכנעת אותי. אבל אמרת שאתה כבר לא. שכנעת אותי. בני, אתה משגע אותי, אני לא יודע איפה להסביע. אני עם פתק פה, פה יש לא, פה יש כן. אתה מוציא לי מפתק ופתק. שכנעת, בוא, אנחנו נקבל החלטה. בדיוק, בוא נקבל החלטה. אם להפלגות השמאל מותר כמות האנשים האלה, אני חושב שאולי יתוו דרך של איזה כמות אנשים מסוימת. מצומצמת. כן, אז יעשו איזשהו התוות של דרך. אבל זו לא אותה שאלה, אני צריך כן או לא. בעד או נגד? אז אני אומר שכן. אם להם פה מותר, אז גם שם מותר. אז בין אתה בעד הטיסות לאומן השנה. אם פה מותר, גם שם מותר. לא, עזוב את הסיבה. אתה בעד הטיסות לאומן השנה. עודד. בני, אמרת בעד. אם יש הפגנות, ופה מותר, גם לאלה מותר. אז אתה בעד. בדיוק. סופית. שיתנו גם לבתי כנסת. שיתנו גם לבתי כנסת להיות. סופית, בעד. בעזרת השם. הוא בעד, חבר'ה. בסוף, הוצאנו את הפתק מהלא לכן עכשיו. חבר'ה, אנחנו עושים לשקלול סופי של כל מי שהצביע פה עד היום. ונדע סופית, מה פתח תקווה חושבים? האם בעד הטיסות לאומן או נגד? מיד התוצאות, אל תלכו לשום מקום, כי זה חבל. בבקשה. אתם איתנו ערוץ 20 כאן בפתח תקווה בשוק העירוני, ויש כאן תוצאות סופיות משוקללות. שאלנו את כל פתח תקווה היום, שאלנו אותם, חברים, מה עם הטיסות לאומן? מה אתם אומרים? אתם, פרופסור גמזו, מתנגדים בחריפות שאנשים יטוסו לאומן. יכול להיות מדגירה של קורונה, כך אומר הפרופסור. וגם שר הבריאות מצדד מאחוריו. מצד שני, כל החברים, המאמינים, הברסלבים, שאומרים, אם מותר הפגנות, למה אסור לנסוע לאומן? זה החיים, זה החיות שלנו. ויש הרבה אנשים שאומרים, צריך לטוס, לא לוותר. כל שאלה זה רבינו, בא לי יעדר. תשים, יש פה מחלוקת, כרגע אנחנו לא יודעים מה יהיה. ואומרים לכם, מה התוצאות בפתח תקווה? מה החליטו כאן בפתח תקווה? אז נגיד לכם קודם כל כמה הצביעו בעד. נגיד לכם כמה אנשים הצביעו כאן בפתח תקווה שהם אומרים, צריך לטוס לאומן. שהם חושבים שכן, למרות ההגבלות, למרות פרופסור גמזו, אומרים, אנחנו בעד שיטוסו. כאן בפתח תקווה הצביעו 7 בעד. בעד כן לטוס לאומן. לעומת זאת, אלה שהתנגדו ואמרו, אוי ואבוי, אנחנו תומכים בפרופסור גמזו ובשר הבריאות. אנחנו טוענים שהם צודקים. אסור לטוס לאומן. הם הצביעו כאן בפתח תקווה לפרופסור גמזו ולשר הבריאות. מי שמתנגד, הצביעו 5. 7 בעד לאומן ו5 נגד לאומן. מה שאומר שבתוצאה הסופית פתח תקווה אומרת כן לאומן. פתח תקווה בסך הכל בשיקול הסופי אומרת אנחנו בעד לטוס לאומן. אם יש הפגנות, אם יש אירועים, ואם יש פה 15,000 שמפגישים בבלפור, אנחנו אומרים גם שיהיו 15,000 שהתפללו לרבינו באומן, לא לעצור את האמונה, זה רבינו. אז כאן לפחות, התוצאה של היום פתח תקווה אומרת, כן, לטוס לאומן, מתנגדים, או הפוך מדעתו של הפרופסור, של הפרויקטור שלנו, אבל זה רק פתח תקווה. מחר, שבוע הבא, נהיה כמובן ביום שני במקום אחר, במקום חדש, שאלות חדשות, עיר חדשה, ונגיד לכם מה משאל העם החדש שלנו. בינתיים, שימו שלום, להתראות מחר ב-6, ביי ביי.